את האבזם של החגורה פשוט חתכתי חתיכה של מין גומי כזה גמיש בצורת 8, סרגתי מסביבו חצי עמוד ותפרתי על הפס האמצעי של 8 את החגורה ויצרתי לעצמי אבזם. אפשר לעשות גם אבזם פשוט יותר, פשוט לסרוג עיגול, להתחיל עם 10 עיני שרשרת ולסגור אותם לטבעת, לתוך הטבעת לסרוג 25 חצאי עמוד, זה מה שאני הצלחתי לסרוג עם החוט העבה הזה, וכשמסיימים את ה-25 חצאי עמוד, יוצרים עוד שרשרת של 5 עיניים, מחברים אותה בעין שטוחה לצד השני, ויוצרים מין אבזם, שאפשר אחר כך לחבר אותו בצורה כזו לחגורה, לתפוס את החגורה מאחורה, ויש לכם אבזם. אני אראה לסרוג אבזם פשוט, עגול עם מסרגה 7 וחוט מאוד עבה. אני מעלה את החוט על המסרגה עם לולה הפשוטה, ומתחילה ב-10 עיני שרשרת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מחברת את העין האחרונה לעין הראשונה שסרגתי בעין שטוחה, וסורגת עוד עין שרשרת אחת. לתוך הטבעת שסגרתי אני סורגת 25 חצאי עמוד. אחד, שתיים, שלוש, תמשיכו ככה עד 25 וניפגש בסוף. עשרים וחמש. עכשיו בעין שטוחה אני מחברת את החצי עמוד האחרון לחצי עמוד הראשון שסרגתי בתחילת הסיבוב בעין שטוחה. את הקצה של החוט מאחורה אני אחתוך שלא יפריע לי. עכשיו קיבלתי טבעת יחסית קשיחה כדי לסרוג את הפס האחורי שתופס את החגורה. אני אצור 5 עיני שרשרת, 1, 2, 3, 4, 5. אני מסובבת את הטבעת שקיבלתי ובודקת אם השרשרת עיניים שסרגתי מגיעה פה לראש בצד השני. אני רואה שאני יכולה לסרוג עוד עין שרשרת. עכשיו אני בודקת פחות או יותר איפה המרכז של של העיגול כדי ליצור חצי וחצי ומחברת פשוט לראש פה אחד הראשים בעין שטוחה, עוברת דרך הלולאה, עוד עין שרשרת אחת כדי לחזק. אני יכולה כרגע לחתוך את החוט, למשוך החוצה וככה נראה אבזם. את זה צריך להסתיר בין התפרים. תיקחו את החגורה שסרגתם, תשחילו מאחורה את הרצועה ופשוט תתפסו כאן, תתפרו כמה פעמים בשביל לתפוס את החגורה במקום, וזהו, יש לכם אבזם סרוג.